פלאפונים בכולל, שואל? לומדים בלילה, אני לא יודע, חלק בלילה זה היום, אבל בתוך הלימוד עצמו? יש שייך להגיד פלאפון באמצע הלימוד מסופר לו. תצלצל פלאפון באמצע הלימוד הזה. אנחנו עובדים בלילה, אצלנו אין... אני אשאל אותך שישה עזרו ביום, אם כן, זה לא כפל, זה לא ראוי שקורים אותך. אם יש טלפון באמצע סדר, באמצע סדר ועונים, ועונים באמצע סדר, זה לא קורה. אני לא יודע מה הדין שם, אבל אפשר להעיר את זה. אני מתנה שהמשרד הזה, אני רוצה להתפרסם אותו רק אם הוא עושה שאין טלפונים, אם לא אני לא רוצה להתפרסם אותו. אני אגיד. אני מתנה איתו, זה התנאי שלי. אם לא, לא רוצה להתפרסם. אני לא מרשה להתפרסם אותו. בסדר. הצעתי לסמת. במקום טלפון יעשו תפילין, זה אותו אותיות כמעט. דיברנו אותו על התפילין, שיניחו, הוא דווקא שמח מאוד להעיר את הדבר הזה אצלם בכל הימים. הוא אין לו חציצות, הוא מקבל. נכון, אבל בטלפון הוא מביא משהו אותו. בסדר. שלא יענו טלפון בזמן הלימוד. חבוד, לא שיענו, שיחבו. שיחבו בכלל. בסדר גמור.